מלא מלא רוצים שאני אדבר על הדבר הזה שקוראים לו Fair Use, שכל כך חפרתי עליו בכל הקצב של קופירייטי מורת. מלא רוצים לדעת יותר לעומק את הדברים האלה, וכאילו אני כזה, למה לא? אז בואו נדבר על Fair Use. עכשיו, יש הרבה משמעויות ל-Fair Use, או שימוש הוגן בעברית, אבל המשמעות העיקרית שלו זה כאילו לגשר בין שני זכויות שסותרות זה את זה. הזכות שלך לשמור על הרכוש שלך, בואו נגיד אתה מוציא סרטון מסוים, אז יש לך את הזכות הרי לשמור אותו, בלי הדאגה שאף אחד יגנוב לך אותו, נכון? מצד שני, אם מישהו רוצה להעביר ביקורת על הסרטון שלך, אז הוא חייב כאילו לקחת אותו. עם חלקים מסוימים בשביל שהוא יוכל להעביר את הביקורת. מה שקורה זה שבמקרה שמישהו רוצה להעביר עליך ביקורת, חופש הדיבור והזכות כאילו לשמור על הרכוש שלך הם בעצם סותרות זה את זה. כאן החוק שקוראים לו Fair Use בעצם נכנס לפעולה. Fair Use הכרחי בצורה לא יאמנת לערוצים כמוני, שהם ערוצי רוסטינג וקומנטרי. בלי החוק של Fair Use, אני מתערב איתכם שחצי מהסרטונים שיש עכשיו ביוטיוב לא היו קיימים, וחצי מהערוצים הכי גדולים שיש ביוטיוב לא היו קיימים. אז אם אתה לוקח סרטון של מישהו, לא מכניס את כל הסרטון, חותך אותו לחלקים מסוימים, אומר דעה או מציג עובדות על משהו שבן אדם מסוים עשה, הוא לא יכול לעשות עם זה כלום, זה שימוש הוגן בתוכן שלו. אני אתן לכם דוגמה, כל הקטע של הדרמה עם קימסטר נגיד שהייתה בחול. מלא מלא ערוצים יצאו עליו, ואני מניח שהוא לא רצה שכל הערוצים האלה יראו את כל הדברים שהוא עשה. עכשיו, לקימסטר הייתה את האפשרות להגיש תלונה קופירייט. הם הראו סרטונים שהוא עשה, הם הראו את הפנים שלו, הייתה לו כל אפשרות, כל רגע להגיש קופירייט. ולמה הוא לא עשה את זה? כי הוא מודע לדבר שקוראים לו Fair Use. הוא ידע שהוא לא יכול לעשות כלום, גם אם מגיש קופירייט וגם אם הסרטון ירד, הסרטון יחזור, בגלל שזה שימוש הוגן. אז בגלל שקימסטר לא לגמרי מפגר, הוא לא הגיש תלונה קופירייט. וכאילו, את האמת, אני ממש מופתע ממנו בגלל זה. אבל בסדר, קימסטר ספציפית צריך לדעת ממש טוב את החוקים של יוטיוב. רוב האנשים לא מודעים לדברים האלה. אז אני מניח שבתור יוטיובר אז אני חייב כאילו להראות לכם טיפה את החוקה פה. אז אם אתם בעצם לוקחים תוכן ורק מציגים עובדות או מביעים דעה, אין משהו שיוצר תוכן יכול לעשות לגבי זה. זה לא משנה אם מי שעשה את הסרטון עם הביקורת או עם העובדות, אומר שקרים, אומר דברים נכונים, זה שימוש הוגן, אז היוצר לא כל כך יכול לעשות משהו. מכאן זאת כבר החלטה שלכם לנצל את Fair Use לכאילו מטרות טובות או למטרות רעות. אפשר לעשות עם Fair Use מלא דברים טובים, אבל אפשר גם להפיץ מלא בולשיט עם Fair Use. זאת כבר החלטה שלכם. עכשיו, במקרה שלי אישית, זה לא כל כך משנה עם Fair Use. אני די חושב שערוץ שלי נדפק בגלל החוקה החדשה של יוטיוב. מנסים להפוך את יוטיוב למקום יותר חברתי, כזה family friendly bullshit. לא יודע, זה ממש דפוק. כאילו, אסור לקלל, אסור לעשות כמעט כל דבר שבן אדם רגיל עושה. אתם רוצים לעשות משהו family friendly, לכו תראו ניקלודיון או משהו. יוטיוב זה לא המקום. אני די חושב שבסוף הדברים יורידו את החוק החדש הזה בגלל שהמון המון יוטיוברים יצאו עליהם. חלק הם יוטיוברים שבלעדיהם האתר שלהם די דפק. אז אני לא יודע אם זה תחילת הסוף של יוטיוב, אבל זאת ממש הגזמה. זה לא הסוף של יוטיוב, אבל כן, יש משבר קטן, אבל בסופו של דבר, כמו כל משבר ביוטיוב, זה ייגמר. פלוס העובדה שגם ליפי עשה סרטון על זה, והוא קילל לא קצת בסרטון הזה. אני די בטוח שהוא מקבל על זה ועל כל שאר הסרטונים שהוא קילל בהם לפחות פעם אחת מונטיזציה. ואם לא, אז, ליפי טיפה נדפק. בקיצור, סליחה שהסרטון הזה ממש קצר, פשוט רציתי ממש לדבר קצת על Fair Use, שכולם ממש רוצים שאני אדבר עליו. תודה שצפיתם, תעשו לייק, סאבו, כל דבר אחר, ואני אתכם בסדר, ו... יאללה, ביי.